השידור היומי העשירי באפריל 2011, יום ראשון של השבוע, שעת צהריים בחוף דלילה וקבר השייח אשקלון, כאן צלם ים עם הסרף ריפורט. ככה זה כשיש גלים טובים והולכים לגלוש, השידור היומי מאוחר מהרגיל, אבל בכל זאת תקציר של מה שהיה לנו היום, מזג האוויר בעיר עם עלייה בטמפרטורות, גובה הגלים 50-60 סנטימטרים, תנאי גלישה מעולים, וגם זה היה לנו היום מיקומה של תחנת המצילים בחוף דלילה, לאחר שנהרסה בסערה האחרונה של דצמבר 2010. אז מה קורה בימים הקרובים? מחר יום שני, הים ייסוג קצת, אבל עדיין יהיו תנאי גלישה גבולים בגובה של חצי מטר, ורוחות מערביות עד 15 קשרים בשעות אחר הצהריים. לקראת יום שלישי נכנסת אלינו חזית סוערת עם רוחות חזקות מערביות במהירות של 20 קשרים ואף יותר. הים יהיה רוגש וסוער עד מאוד, אבל החזית הסוערת תעבור אותנו מהר מאוד, וכבר ביום רביעי צפויה להיות רגיעה, ואולי גם תנאי גלישה טובים. אז עד כאן להפעם, המשך יום טוב לכולם, גלישה מהנה, להתראות. We'll be right back.